מאזינים לרדיו קול אחר 106 FM להאזין לרדיו אחרת. מצטרפת אלינו לשיחה עורכת הדין טל הראל מתתיהו, ראש המטה למפקחת על הבנקים. שלום לך. שלום רב. מה זה בעצם אומר תעודת הזהות הבנקאית? לא הרבה אנשים מהציבור יודעים במה מדובר. תעודת זהות בנקאית זה למעשה דוח שנתי שממש בימים האלה כל לקוחות הבנקים מקבלים מהבנקים שלהם. זה דוח שמציג ללקוח את הפעילות שלו בחשבון בצורה ברורה, שקופה וקלה להשוואה. בדוח הזה יש מידע על יתרות זכות, על יתרות עובר ושב בחשבון, על פקדונות, על ריביות, על עמלות, על מסגרות אשראי שהלקוח נדרש לשלם, על הוראות קבע, מיופי כוח בחשבון, אבל הכל בצורה מאוד פשוטה וידידותית ואחידה בכל המערכת הבנקאית. כלומר, כל הדוחות שהלקוחות מקבלים כל אחד מהבנק שלו, זהים בצורה שלהם, במבנה שלהם ובמידע שהבנקים צריכים למסור ללקוחות שלהם. למי המידע הזה אמור לעזור? למה הבנקים כל כך להוטים שההצעה תעבור? ההצעה הזאת, אנחנו מדברים על דוח שהוא כבר בפועל, הוא כבר עבר, הבנקים כבר שולחים את זה ללקוחות שלהם. עכשיו זה נועד לסייע ללקוחות, קודם כל זה דוח של הלקוח. זה הלקוח מחליט מה לעשות איתו, אם להעביר את המידע שכתוב בו הלאה או לא להעביר. הוא נועד לאפשר לו בעצם להכיר הרבה יותר טוב את הפעילות שלו בחשבון, להבין כמה הוא משלם, אם הוא מרוויח, אם הוא מפסיד. הוא גם נועד לאפשר לו לשפר את התנאים שלו בחשבון, כי הוא יכול, אחרי שהוא מבין כמה הוא משלם, לנהל מסע ומתן עם הבנק שלו, לעשות סקר שוק, לפנות לבנק אחר ולבקש להעביר את הפעילות שלו מבנק אחד לבנק אחר ולשפר את המצב שלו באמצעות בנק אחר. אז זה כלי שנועד לשרת ללקוח, לחסוך בעלויות, להשוות, לעקוב אחרי הפעילות שלו בחשבון. ומה ההבדל בין תעודת הזהות לבין תדפיס שמקבלים כל שנה על פעולות בחשבון? הרי זה נשמע כאילו זה אותו דבר. זה לא, זה ממש שני דברים שונים, כי התדפיס, בסוף שנה לקוח מקבל דף תנועות. תנועות ויתרות, פעולות בחשבון, נכנס כסף, זיכויים וחיובים בחשבון. הדוח הזה הוא דוח שהוא משהו אחר לגמרי, אין תקדים בעולם לדבר הזה מבחינה בנקאית. הוא מרכז את המידע הכי חשוב ללקוח בצורה מאוד מאוד ברורה, לא איזה עומס של דפים שצריך לחפש שם איזה ריבית, איפה היא כתובה, להלוואה שניתנה, אלא בצורה ממש פשוטה ללקוח, את המידע הכי חשוב לו, וזה גם מגיע בשני פורמטים. יש את הדוח המקוצר והדוח המפורט. בדוח המקוצר יש בנוסף למה שכל מה שאמרתי, גם גרפים של כמה הכנסות מול כמה הוצאות. זה דבר שאין בדף יתרות שהלקוח מקבל באופן שוטף מהבנק. זה מראה האם ההוצאות עלו על הכנסות בחודש מסוים במהלך השנה, ואם כן, אז זה גם חינוך פיננסי ללקוח שאומר לו, רגע, בחודש הזה או בחודשים הבאים אני צריך לחסוך קצת יותר או להקטין את ההוצאות שלי כדי לא להיכנס בעצם למינוס. אין פה איזושהי פגיעה בציבור שהמידע הזה חשוף לבנק? נכון שממילא אנחנו נותנים לבנק לשמור לנו על הכסף, אבל עדיין יש פה משהו שהוא קצת יותר רגיש. המידע הוא באמת מידע רגיש, כי זה מידע לפעילות הבנקאית שלנו כלקוחות. אבל המידע הזה לא עובר לאף אחד אחר בלי הסכמת הלקוח. ברור שהבנק שבו הלקוח מנהל את החשבון מכיר את המידע הזה, הוא מרכז את המידע הזה, הוא מנהל את המידע הזה, וזה לכל בנק יש את המידע ללקוח שלו. שזה טבעי, אי אפשר לנהל חשבון בלי שלבנק יהיה מידע ללקוח. ואנחנו בעצם לוקחים את המסך שעומד מול הבנק, הבנקאי הפרטי שלי, ומסובבים אותו ללקוח. המידע הזה לא עובר לבנקים אחרים, הוא לא עובר לצדדים שלישיים, הוא לא עובר לאנשים אנשים שלא קשורים ללקוח. זה מידע שעובר אך ורק ללקוח, נשלח אליו כדוח שנתי למעשה, והלקוח מחליט מה לעשות עם המידע הזה. הוא יכול להשאיר את זה אצלו במגירה או במחשב, כי לקוחות שמקבלים את ההודעות האלה, את הדוחות בדרך אתר האינטרנט, זה יהיה שם מתויק, והוא יכול להעביר הלאה. אז אין בכך סיכון ללקוח, אלא אם כן הוא בוחר לשתף את המידע הזה. והמידע הזה, חשוב לי לציין עוד נקודה חשובה שהציבור ידע, המידע הזה, הדוח הזה, השנתי, נשלח ללקוח פעם בשנה, ב-28 בפברואר. אבל יש לקוחות שרוצים למשל לעבור בנק במהלך השנה, או נזכרו שהם רוצים לבדוק את החשבון בחודש פברואר, בחודש אפריל או בחודש ספטמבר, ולאו דווקא בפברואר. אז הם יכולים גם לפנות לבנק ולבקש את הדבר הזה. לבקש את זה פעם בשנה ללא כל עמלה, גם שזה נשלח ללקוח, זה כמובן בלי עמלה, ואז לקבל מידע עדכני לחודש שקדם למועד הגשת הבקשה, גם במהלך השנה. אם כבר הזכרת את זה, נניח ואני עכשיו לקוחה ואני רוצה לעבור באותו בנק לסניף אחר, אז בעצם התעודת הזהות הזו חשופה לכל בנק לאומי או לכל בנק פועלים?
תראי, לעבור סניף בדרך כלל זה לא, זה שירות כזה follow me, את עוברת עם החשבון שלך בדרך כלל, אם את לא פותחת חשבון חדש ואת רוצה פשוט לעבור סניף כי עברת למקום, מאלת עברת לצפת, לא יודעת, שינית את מקום המגורים ואת רוצה להחליף סניף, אז אין עם זה בעיה, זה המידע שלך, זה החשבון שלך, את מעבירה את זה, את לא משנה שום דבר בתנאים של החשבון. אם את רוצה לעבור בנק ואת רוצה לשפר את התנאים או לשנות אותם או לצרוך מוצא חדש, למשל לא לקחת אף פעם, לא שמת כסף בפיקדון ואת רוצה ללכת לבנק ולשים את הכסף בפיקדון, בחיסכון, שהריבית בו יותר טובה. אז את יכולה להעביר את הפעילות, את יכולה לעבור בנק וללכת עם התעודת זהות הבנקאית שלך. ומה אם הבנקים מתנים את המעבר עליהם בזה שהם רוצים לראות את התעודת זהות הבנקאית שלי? אז קודם כל זה שלך, והם לא, אסור לבנק להתנות פתיחת חשבון עובר ושב ולקבל תעודת זהות בנקאית. יש הוראה אחרת של המפקחת על הבנקים, הוראה 422, שאומרת פתיחת חשבון עובר ושב, בלי אשראי, בלי הלוואה, אני בכוונה מציינת, לא מדברת על הלוואה, חובה על בנק לפתוח ללקוח חשבון ביתרת זכות. לא צריך להביא בזה מסמכים וניירות והוכחות שאתה לקוח טוב, חובה לפתוח גם עם הלקוח בהליכים משפטיים בבנק אחר, גם עם הלקוח החשבונות שלו מעוקלים, גם עם הלקוח מוגבל, מכוח הוצאה לפועל, מכוח חוק צ'קים לא כיסוי, עדיין חובה לפתוח ללקוח חשבון ביתרת זכות. זה זכות בסיסית, חיונית, שלכל אזרח במדינת ישראל יהיה חשבון בנק אם הוא רוצה בזה. אבל אם הלקוח רוצה אשראי, זה באמת לפי שיקול דעת עסקי של הבנק, אין חובה לתת אשראי ללקוח, ובמקרה כזה הבנק רשאי לבקש את תעודת זהות בנקאית, אבל את החלק שמתייחס לאשראי, הוא לא חייב לראות את כל הפעילות, וזו החלטה של הלקוח. אם הוא רוצה לשתף, הוא ישתף, ואם הוא לא רוצה לשתף, הוא לא ישתף. זאת אומרת, עדיין המושכות הן בידי הלקוח. לגמרי. המושכות הן בידי הלקוח, ואנחנו, וזה כלי שנועד לשרת את הלקוח. זה נועד לעזור לו להבין מה קורה אצלו בחשבון. הוא יכול למנף את הכלי הזה, וללמוד, ולעקוב, ובאמת לקחת אחריות על ההתנהלות הפיננסית שלו, והוא יכול לא להשתמש בזה ולא להעביר את זה הלאה. זו החלטה שלו. אף אחד לא יכול לכפות אותו לעשות שימוש בתעודת זהות הזאת, בדוח השנתי הזה.